הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר הספר מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. טוב, הרצליה, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. המשך ישיר לשיעור אתמול בירושלים, שיעור שהשתבח שמו לעד, אנשים ככה ממש שיפחו את הדברים הנאמרים, לא על ידי, על ידי הגר"א הקדוש, שכתב באבן שלמה, חמישה מיני ערב רב יש בישראל. הסביר הגר"א הקדוש, יש ערב רב ויש ישראל. ערב רב מתנהגים בצורות מסוימות, שלצערנו, אתה רואה את זה לפעמים גם בישראל, שנדבקו בהם הערב רב. איך אומרת הגמרא, אומות העולם ערב רב נדבקים דווקא בישראל. למה? יודעים במי להידבק, רוצים להידבק בנו. רוצים להיות כמונו, אבל את השלנו לא רוצים מאיתנו. וזה בעצם השעור שבעיסה, זה בעצם החמץ, זה ערב רב. אנחנו יודעים שאנחנו בפסח הזה מבדילים בינינו לבין כל העמים. בסדר שמה, אנשים? אני שמע, היום בתקופה הזאת זה כל פיצוץ קטן, זה פיגוע. אה? ככה נשמע שנסגר הדלת, השתבח שמו. אז אנחנו ככה היום בעזרת השם נלמד רק את הפתיחה של גמרא בפסחים. ואולי רק מזה נלמד מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, לא רק בפסח, אלא בכלל. גמרא פסחים ב' א', משנה, אור ל-14 בודקים את החמץ לאור הנר. ככה מתחילה המשנה. גמרא, מהי אור? מתחילה גמרא לשאול, מה זה אור? אומרת המשנה, אור ל-14 בודקים את החמץ לאור הנר. מה זה אור ל-14? איזה יום זה? מתי הפסח? י' ד' בניסן. מתי אנחנו שורפים את החמץ? באיזה שעה? בבוקר. מתי בדיקת הנר? אז למה כתוב? אני שוב חוזר על המשנה, בסדר? המשנה אומרת, ככה אומר, ככה הגמרא פסחים אומרת, אור ל-14 בודקין את החמץ לאור הנר. מה זה אור ל-14? בודקים את החמץ לאור הנר, אני מבין. איפה יש חמץ? אנחנו בודקים לאור הנר. זאת אומרת, אנחנו צריכים שהנר ידלק. אבל אני שואל שאלה, למה כתוב אור ל-14 בודקין את החמץ? אם זה אור ל-14,
ליל י' ד' בודקים, אבל ליל י' ד' זה לא אור. ליל זה ליל. אז למה אתה לא אומר ליל? למה אתה לא כותב ליל ל-14 בודקים את החמץ? למה אתה כותב אור? למה אתה לא כותב ערב, בלילה? למה אתה כותב אור? מי שקורא את זה בפשט לא מבין. אמרה גמרם, יש להבין מדוע נקת התנא לשון אור ל-14 דווקא, ולא ליל 14. אומר התנא הקדוש, למה? אומר, כשידע האדם לדבר בלשון נקייה, כדי שידע האדם לדבר בלשון צחה, בלשון טהורה, אומר הרמב״ם הקדוש, אומר דבר יפה, אומר, הרי אנחנו קוראים ללילה לילה וליום יום, אנחנו קוראים לערב ערב ולבוקר בוקר, אז מה אתה רוצה מהתנא פה? אומר, כתוב אור ל-14 בודקין את החמץ לאור הנר. היה צריך להיות כתוב ליל ל-14, ערב 14. למה כתוב אור? אומר, כדי שידע, וככה כותב העוללות אפרים, ככה הוא כותב, הוא אומר, כדי שידע שרמז פה לזמן הגאולה, ידע אדם שפסח זה זמן גאולת עולם, פסח זה זמן של גאולה לעם ישראל, לעולם. פסח זה גאולה פרטית, פסח זה גאולה כללית. שנאמר עליה, והיה להת ערב יהיה אור. אומר הפסוק, והיה להת ערב ויהיה אור. אומר, יבוא יום שבערב יהיה אור. שאתה תצא החוצה לחושך ואתה תראה אור. אתה תצא, אתה תראה, בזמן של הלילה יהיה אור. אומר, מתי זה הזמן הזה? זה הזמן שבודקים את החמץ. הוא אומר, כשאדם מבהר, אדם בודק את החמץ, הוא מאיר את עצמו לעולם. אדם שבודק את החמץ, הוא מנקה את העולם. אדם שעושה בדיקת חמץ, נכון, זה בלילה, אבל זה אור גדול. נכון, אנחנו עושים בדיקת חמץ, גילי, בליל 14, נכון. אנחנו, זה יוצא בשנה הזאת, זה יוצא יום חמישי בלילה. יום חמישי בערב. אז אנחנו היינו צריכים להגיד, ליל 14. לא אור ל-14. לא, אומר התנא, לא. אדם שבודק את החמץ, הוא מאיר, הוא יש לו אור. יש לו שמחה. תראה, כל יהודי ויהודי רחוק, פעם ראשונה, פעם שנייה, לא יודע את ההלכה, סתם מדיק את הנר, סתם בודק, סתם משחקים משחקים עם הילדים. הוא אומר, אתה תראה אותו, יש חושך, הוא אפילו לא יודע את ההלכה. צריך לחבות אור? לא לחבות אור. שהאור דולק או שהאור לא דולק? הוא לא יודע, הוא מבחינתו, תראה איזה תמימות, הוא לא יודע כלום. הוא עושה את כל הבית חשוך, הוא מחשיך את הבית. נכון. האמת? כל הבית חושך, הוא אומר לאשתו, אפילו נורת חירום, תחבי אותה, תחבי, שלא יהיה, כאילו נמצא עכשיו בתוך איזה, המבוא, איך זה נקרא? המבוך המפחיד, אני יודע איך זה נקרא, זה מבוך הימים. למה? הוא תהיה תמימות, למה? אומרת הגמרא, תראה מה זה עם ישראל, מה משמח אותם? בדיקת חמץ. מה עושה שמחה בבית? בדיקת חמץ. מה מבחינתו עכשיו האור? בדיקת החמץ. אומר, לכן השתמש התנא, וכך הוא כתב, אור ל-14 בודקין את החמץ לאור הנר. שזה אור גדול לבדוק את החמץ. נכון שזה בלילה. נכון שבחוץ יש חושך. נכון שזה כבר ויהי ערב, זה כבר, יש לילה, יש חושך. אומר, אבל כשאדם בודק את החמץ, החושך הופך לאור. כשאדם מתחיל
לפשפש במעשים שלו, החושך הופך לאור. כשאדם מתחיל לגעת, רגע, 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 פה אני לא בסדר. Hey, פה, פה יש חמץ. פה, הנה זה, הנה, אני יודע שזה פה. הרי מה הלכה? אדם צריך לקחת חתיכות של חמץ. כן, ואנחנו נוהגים לשים את זה בנייר של כסף. ואנחנו נוהגים לשים את זה במקומות שאנחנו מראש יודעים איפה הם נמצאים. זה כמו משחק. זה באמת משחק. הרי מתי עושים את כל הבדיקת חמץ? שכל הבית כבר נקי לפסח. כי עוד כמה שעות אנחנו עושים ביור חמץ. אנחנו שורפים את החמץ. ואז נכנסים לפסח, ואנחנו כבר, כל הפסח שלנו כבר אין חמץ. אז מה עושים? לוקחים 10 חתיכות של לחם, או של איזה משהו שהוא חמץ, איזה הורגה שקצת, אני יודע, לא היה בא לך עליה, גילי, התייבשה לה, נהייתה לה, מהורגה רטובה, נהייתה לך סוליה של אנדר ארמו. אז אתה לוקח אותה, עוטף אותה בכיס, אתה שם ככה, אומר לילדים, תחכו פה בסלון, ואתה שם באיזה פינה, ועוד פינה, ומקום עם איזה חור, ככה, ועוד פינה, ומתחת איזה מקום, ובעוד איזה פינה, ובעוד איזה חור קטן, ואיזה חריץ קטן אתה שם בו, ואתה ככה מחלק איזה 10 חתיכות, ואתה יודע איפה שמת. אתה רושם גם. אז זה גם אתה כפר עליך, אתה גם רושם, או שמת. כדי לא לשכוח, עושה לך גם... מה זה, יש כאלה מחמירים, תמונות. מיקום, שלח מיקום. יש את הבח שמו לעד. יש היום GPS טראק. איזה אחמה, איזה עם ישראל קדוש. כל מה שהמציאו היום, ווייז, אפילו ווייז, ווייז לכיוון החמץ, יש את הבח שמו לעד. אוסף עצירה בדרך. יש את הבח שמו לעד. האדם יודע איפה החמץ. אומרים רבותינו, כל אדם יודע איפה החמץ שלו. אין בן אדם שלא יודע איפה החמץ שלו. גם אם לפעמים הוא שוכח, תאמין לי, הוא נזכר איפה החמץ שלו. ואם הוא יודע שהוא איבד אחד, הוא יחפש בכל הבית החמץ שלו. למה? כי הוא יודע, אני לפסח הזה לא נכנס עם חמץ. השתבח שמו לה, זה דברים מתוקים. זה דברים שחייבים ללמד אותם. כמה אנחנו מתאמצים בגשמי, בסיזיפי, בערב הזה. אנחנו לא מבינים מה המוסר של הערב הזה, לא מבינים מה המוסר, הילי. לא עוצרים רגע להבין מה השם רוצה מאיתנו ביום הזה. מה אתה רוצה? אני יודע איפה אני שמתי, מה זה משחק? אומר, כן, זה משחק. גם אתה כולך משחק. מה, אתה לא יודע איפה אתה לא בסדר? אתה יודע איפה אתה לא בסדר. אז למה אתה לא מנקה משם את החמץ שלך? מה, אתה לא יודע איפה אתה פגום? אתה יודע איפה אתה פגום. אז למה אתה לא מנקה את החמץ שלך מהפגם שלך? הרי אתה יודע שהיום זה אור האמיתי. נר לארבע, אור לארבע עשר. אור לארבע עשר. הלילה הזה זה האור הכי גדול שיש בכדור. זה אומר רבי נחמן ברסלב, אומר, אין אור יותר גדול בעולם, מהאור של אור ל-14 לחודש, של חודש ניסן. ניסן זה גאולה. ניסן זה אורות. זה פסח, זה יציאת מצרים. זה הכל בכל מכל שם. זה חירות. אומר, אפילו אדם הרחוק ביותר, אפילו קויפר, אפילו מומר, משחק עם הילדים שלו, חיפוש החמץ, מדליק את אור, מתחיל לחפש. אומר, ולא מבינים שהקודשה בריחו רומז לנו לחפש את החמץ שבאנו, בפינות, פינה, פינה, חריץ, חור, חור, חור. ואם לא מוצאים, תראה את האנשים, לא מוצאים חמץ. הוא בפסח אוכל פיתה עם חומוס, אבל הוא עושה, הוא מחפש חמץ. אומר, ולא משכילים לחפש את החמץ שבנפשם, את החמץ שבפה שלהם, מה שיוצא להם מהפה.
מה שיש להם חמץ בלב. הוא יודע, יש פה חמץ, פה חמץ, פה חמץ, פה חמץ, פה חמץ, פה חמץ. הוא יודע, יש חמץ. הוא יודע איפה החמץ. הוא לא הולך מוציא את זה, גילי. הוא העיקר להראות, עשתי ביור חמץ, עשתי בדיקת חמץ, עשתי בדיקת חמץ. ראית? ראית את הנר? ראית איזה נר מיוחד הבאתי? ראית להלכה? זה לכולי אלמה? יצאתי כל הדעות. ראית? אני החמרתי. זה לא סתם נר הבאתי, הבאתי נר עבודת יד. ראית? ראית את הנוצה עם הנוצה? ראית? ראית את זה? ראית? איזה שטרה. ראית איך צעקתי? כל חמי, ראית איך? ראית איזה החמרות אני עושה? ראית איזה החמרות, איזה לא חמיר, אתה חמור. אתה חמור, אומר רבי נחמן. כל חמי, איזה חמיר, אתה חמור. יש את, אתה עושת את, מה שעכשיו עשת זה תפל, צדיק שלי, זה חשוב, זה... לא, הם לא מזלזלים בדיקת חמץ, אבל מה עם החמץ שיש בתוכך? בסוף, בעזרת השם. אתה עושה בדיקת חמץ. אתה לא, לא, אתה לא, אתה לא, לא קראת את המשנה הזו, לא קראת את הגמרא הזו, לא שמעת עליה. פשוט, אומר, רק את זה תפתח עם זה ותבין שיש שם הכל. אור, אור לארבע עשר, בודקין את החמץ לאור הנר, זהו. אין יום יותר גדול לעם היהודי מערב, הערב, אותו ערב, רגע לפני ליל הסדר. זה אור ארבע עשר, אור ארבע עשר. נכון, זה ליל, אבל זה אור גדול. למה זה אור גדול? כי בערב הזה אנחנו הולכים לעשות בדיקה איפה אנחנו לא בסדר. איפה אנחנו פגומים. איפה אנחנו חסרים. איפה אנחנו חמוצים. איפה אנחנו פגומים. איפה אנחנו טמאים. איפה אנחנו לא כשרים. ושאתה בודק איפה אתה לא כשר צדיק שלי. שאתה בודק איפה אני לא בסדר. שאתה בודק איפה אני חוטא. שאתה בודק, אתה מפשפש במעשים שלך, אומר הקדוש ברוך הוא, נכון, זה לילה, ויש בחוץ חושך, יש ירח, יש כוכבים. אומר, אבל דע לך, מבחינתי, עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא, שאתה כזה, יש עכשיו אור גדול. יש אור ענק. יש עכשיו מה שמאיר את העולם. כי בזמן ביאת משיח, יהיה חושך גדול לעולם. ככתוב, והיה להט ערב יהיה אור. אומר, ומהחשיכה הגדולה ביותר ממנה תגיע אור, שנאמר אור בקצה המנהרה. איך אנשים נגיד בחוץ? מה קורה שם? אתה אומר, הכל גמור, הכל גמור. מה, הכל גמור? אתה אחרי חודש, חודשיים, מה הכל? אין, לא רואה, לא רואה, רק חושך. פתאום אתה שומע אותו, מה אומר? הוא אומר, תשמע, אני אגיד לך את האמת, לאחרונה אני רואה אור בקצה המנהרה. מה זה אומר? תקווה? יש לו תקווה? אדם שאומר לך, אני רואה אור בקצה המנהרה, מה הוא רוצה להגיד? יש תקווה צדיק? יש תקווה! אומר הקדוש ברוך הוא, מתי מתחילה התקווה של עם ישראל? שהם רואים אור בקצה המנהרה. מה זה אור בקצה המנהרה? אומר, זה ערב, אור לארבע עשר. מתי אתה רואה את האור? מתי שאתה מתחיל לפשפש במעשים שלך. בואי נה, איך עשיתי את זה? מה, אני לא מתבייש ככה עשיתי? איך העזתי? גילי, אני בן של מלך. איך אני העזתי? איך הייתי מסוגל? יש לנו משנה ואבות. דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. עקביה היה קודש קודשים. אומר, דע מאין באת ולאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. אומרת המשנה באבות, לא היה מספיק להגיד לפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון. למה צריך לדעת מאין באתי, לאן אני הולך? מה, לא היה מספיק להגיד לי, להסתכל בדבר אחד.
תסתכל בדבר אחד. דע לפני מי אתה עתיד לתתן דין וחשבון. מספיק. זה באמת שאלה במשנה. לא נענה עליה היום, רק המהר"ל אומר דבר יפה על המשנה. אומר, הרי ידוע, ולא יראני האדם וחי. בחייו של האדם לא יכול לראות אותי. אם ראה אותי, סימן שהוא כבר לא חי. אומר, אבל מה שכן מובן מהמשנה הזו, שכן האדם הולך לפגוש את הקדוש ברוך הוא. מתי? שיש לו דין וחשבון. זאת אומרת, כל אחד ואחד מאיתנו, יהודים יקרים, הרצליה, הולך לפגוש את הקדוש ברוך הוא. אין פה אחד גילי שיפסס פגישה עם המלך. אנחנו כולנו פה ביחד צריכים לדעת, לחוד אמנם, אבל לכולנו יש פגישה עם מי שאמר והיה עולם. עם השם אחד ושמו אחד. עם אלוקי ישראל. עם ברוך אומר ועושה. ברוך מקיים. נוקם. פוגשים את המלך. אין אחד שיפספס פה פגישה עם הקדוש ברוך הוא. עם היו"ד כ"ו כ"ו. אנחנו כולנו נעמוד בדין. נבוא בחשבון. כל אחד ואחד פה הכי קטן, הכי רשע, הכי רחוק. אין פה כאלה, אני בטוח. הולך לפגוש את המלך. אומר המהר"ל, אומר, אני לא מבין. הקוויה היה צריך להסתפק ב... ולפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון? זהו, למה שלושה דברים? אומר, כי המהר"ל עד היום לא מבין איך בן אדם לא מפחד מהיום שהוא הולך לפגוש את הקדוש ברוך הוא. בן אדם צריך להסתכל כנראה בשלושה דברים. דבר אחד לא מספיק לו. למה? כי הוא לא מבין מה הגדולה של אותו יום. הוא חושב שהוא יבוא למעלה ויתפלפל עם השם. לא, אבא, אתה לא מבין. מה? אני אומר לך, נו, אני הייתי בסיטואציה שאתה לא יכול להבין אותי. אבל אתה לא מבין, אני לא עמדתי בזה, אבא! זה עמד מולי! זה אמר לי, קח אותי! אבל ידעת שזה לא שלך. כדעתי, אבל לא עמדתי בזה. אתה אל מוכל, סולח, אל רחום וחנון. אתה, הכל כף זכות. הכל אצלך זכות. מה, אתה הכל אצלך מחול, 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 מחול. כן, אבל אתה יודע שהתורה שלי יש בה ברכות, כללות. כן, אבא, אני הייתי חסיד של, ואתה יודע, אבא, בעמך כולם צדיקים. אבא. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אבא, מה קרה לך, אבא? כן, אבל מה עם אלה החלק, עם אלה שאין להם חלק? בני אדם חושבים יבואו מול הקדוש ברוך הוא, יספרו לו סיפורים, ימצאו לו המצאות, יוציאו דבר מתוך דבר, יתפלפלו איתו. לא אומר הקדוש ברוך הוא, כל אחד יוכל להיפגש איתי ונלך לדון אותו ולעשות לו חשבון מדויק. למה כתוב דין וחשבון? ראיתם פעם אדם בא עכשיו לסופרמרקט ואומר לנו, רוצה לדעת כמה זה עולה? אומרת לו, כתוב לך 7.90. טוב, אני רוצה לדעת כמה זה עולה. צדיק, ששמת פה ערימה, תן להעביר את זה, אחר כך תראה את החשבון. לא, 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 אני רוצה קודם כל דין. אני רוצה שתגידי כמה כל דבר עולה, אחר כך אני אגיד לך להעביר, אבל שמת פה. לא, אומר הקדוש ברוך הוא, לא, לא, אתה לא הבנת. מה זה דין וחשבון? אצל הקדוש ברוך הוא אתה בא קודם כל נותן דין, ואחרי שאני מוכיח לך בדין שאתה עשית נגדי, עכשיו נתחיל את החשבון שלך. יש אחד שיצא פה מהדין? יש אחד שלא יבוא לדין? אם כולם מבינים שנבוא לדין, אומר הקדוש ברוך הוא בדין, יש חשבון. כל אחד יודע שיש דין. כל אחד יודע שיש דיין.
אתה יודע שלפה למטה יש דיין בשר ודם, ויש דין שעושים בשר ודם. ומי שברא את הבשר ודם בורא עולם, מה אצלו? אין דין ודיין? מה, הוא לא עושה חשבון? אנחנו רגע לפני הפסח. אנחנו בצעדי ענק לקראת חג הפסח. אני לא יודע, גילי, אתה כפרה עליך, אתה לא נראה לי איזה בחור בן 17, אבל היום אתה לא משנה בן כמה אתה נראה בחור טוב, וטוב לגיל שלך, ואני רוצה להגיד לך, אני לא יודע בן כמה אתה, אבל אני בטוח, אהוב שלי, שפסח שעבר עבר לך לפני שבועיים וחצי, נכון? משהו כזה? אה? מפסח שעבר כמה זמן עבר לך? 10 ימים? אתה זוכר כבר את המופלטות? אה? כאילו זה היה שלשום, נכון? נכון, פסח התחיל כאילו לפני 10 ימים, ולפני יומיים 3, רצת למאפייה לקחת 2 פיתות, לברך עליהם, המוציא לחם מן הארץ, למה? לא אכלת שבוע פיתות, בא לך למות, נכון? ומתי זה נראה שאכלת את הפיתות האלה, לחם משנה, מתי זה נראה? שזה היה שלשום, נכון? הנה, הגיע עוד פסח. איך אומר, ימינו כצל עובר. אתה לא עושה ככה, טק, נגמר לך פסח, בא לך עוד פסח. בא לך הפסח, נגמר לך פינו עוד פסח. וכל הבן פסח לפסח לפסח לפסח, אתה רק גודל וגודל ועוברים השנים, כבר עברו הימים, כבר חלפו השנים. והנה אתה כבר בן 70, 80. וזהו, נגמר. נגמר הסרט. אין יותר כוח. היית שחקן כדורגל למופת, מה איזה שחקן, איזה ביצועים. כדררת כמו מרדונה. בסוף לעמוד רגליים אתה לא יכול. היית מנהל בכיר, כולם מעדו אותך. נאמבר 1 בעשייה. עכשיו מחפש מי יעשה לו. איך, מישהו אמר לי, לא ראיתי כל ימי תרופה, כמו לא יודע מה זה. כאילו, למה אתה אומר לי את זה? הוא אומר לי, כיום אני בולע יותר מ-40 כדורים כדי להחזיק מעמד. כמה החיים של האדם? 70 שנה, 80 שנה. ימי שנותינו בהם 70, אם בגבורות 80. הנה עבר עוד פסח, ועוד פסח, ועוד... מה? למה יש פסח? טמבל, למה? בשביל לאכול מצות? גם. קרפה, גם. חרוס, גם. בשביל מה יש פסח? בשביל לנקות את החמץ שיש בך. בשביל להוציא את החושך, להכניס אור. בשביל להוציא את החשיכה שבתוכך. אומר הגאון מבילנה בספר אבן שלמה, 5 מיני ערב רב יש בישראל, והם אלה ששונא תלמידי חכמים. הוא לא יכול לראות תלמיד חכם, רואה בן תורה לומד, פרזיט, אוכל חינם. או שיש בך מיני ערב רב, או שאתה ערב רב גמור. תוציא את זה מהר, תוציא את זה מהר, שתחזור להיות יהודי כשר. שונא תלמידי חכמים. מזלזל במי שיושב לומד תורה. לא יכול לראות אנשים מצליחים בתורה. בן אדם חוזר בתשובה אחרי 3 שבועות, מתחיל לדרוש דרשות, מקליט הקלטות ומזלזל בו. מה, הוא לא תלמיד חכם, מה הוא? שבוע חוזר בתשובה. נו, אז מה? שרת המאמר, חוזר בתשובה. נהיה דתי. מה זה אומר? הוא מתחיל להתקרב, אתה מזלזל במתקרב? בדור שלנו תראו גמרא פסחים, בהמשך פה בממתת אומרת הגמרא. מה אתה מזלזל באנשים שמתקרבים לקדוש ברוך הוא? אתה מזלזל בהם? אתה כאילו מזלזל בקודשי קודשים. אני זוכר לפני עסקת גלעד שליט, זוכרים את העסקה הזו? איך כולנו התרגשנו, זוכרים? היחיד שלא התרגש זה היה אבא שלו. אבל זוכרים איך התרגשנו? אבא שלו בקושי זה, נראה לו, לא, נראה שלא היה כל כך התרגש. לא, אני בטוח שהוא שמח. אני בטוח שהוא שמח, אני בטוח שהוא... פשוט הוא לא היה כזה נרגש. אנחנו מהטלוויזיה רצינו לחבק אותו.
אנחנו מהטלוויזיה בכינו, רצינו לנשק אותו. רצינו לטרוף אותו, התגעגענו, לא הכרנו. כמה פעמים בחמש, שש שנים, לא זוכר כמה זה היה עד שהוא חזר, חמש שנים, לא? כמה פעמים העסקה הייתה קרובה להיסגר ולא נסגרה. איך התבאסנו? אמרו, עסקת גלעד שליט, כנראה שבוע הבא נסגר, לא נסגרה. קיבלנו איזו הקלטה קטנה ממנו, הקלטה קטנה, זוכר את זה אילן? הקלטה קטנה ממנו, איך התרגשנו, גלעד שליט חי, יואו, הוא מדבר, בואו תראו, עשו מזה תררם. אתה יודע מה זה אצל הקדוש ברוך הוא? הבן שלו עושה צעד אליו? צעד לחזור אליו? איזה התרגשות! עכשיו בא מנובל, מה אומר? שטויות, איזה צעד. שישאר שם בשבי. מה אתה חושב על אותו אחד ישר? גוי! חמדש! מחבל! אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רואה אנשים רוצים לחזור אליי, להתקרב אליי, אתה מזלזל בהם? אתה רואה, מקליטים איזה חצי דקה הקלטה, שתי דקות הקלטה, מתלהבים! רוצים אותי, רוצים לדבר בשמי, רוצים לשמח אותי! אתה מזלזל בהם, יהיה פעיל דעש, עם כיפה וזקן. גם לדעש יש זקן. המבין יבין. אומר הגאון מבילנה, אומר באבן שלמה, אומר אחד מני ערב רב, אחד מני חמישה. זה מי שמזלזל בתלמידי חכמים, בבני תורה, בעוסקי תורה. איזה דבר גרוע זה. אומר הגאון מבילנה, מי עוד? אומר אלה שאתה רואה אותם, אך, שיש להם תאווה. איזה תאווה? תאוות נשים. או, כל היום רודף אחרי נשים. הוא היה שבועיים עם מישהי, מאוהב. אחרי שבועיים שהיה איתה, אהבה ירדה לו, עכשיו מחפש התאהבות חדשה. הוא מחפש ריגוש חדש. הוא היה בבוקר עם פלונית, לא, הוא צריך בערב אלמונית. הוא כל היום רודף שמלות. כל היום רודף נשים. יש גם נשים לצערי. כל היום רודפות אחרי גברים. ומי שבא על תאווה כזאת, מי שבא על תאוות הניוף והזימה, הוא אחד מני ערב רב. צריך להוציא את זה ממנו. מה השלישי? תאוות הכבוד. אוהב כבוד. כבוד, כבוד. תכבדו אותי. תעלו אותי. תרימו אותי. תשאירו לי שירים. היי נכנס, תקבלו אותי עם רמקולים ותזמורות וסוקסופון וחצוצרות ואם אפשר גם אקורדיונים. חולי כבוד. אנשים שחולי כבוד הם חולים במסכנים. מה עוד הדבר? רודפי ממון. לא משנה כמה יש לו, רוצה עוד. אך, רוצה לאגור, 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 לאגור. לא אכפת לו שעכשיו הוא עושה כסף על זה שאתה בוכה. הוא ירדוף אחריך. אתה אומר לו, אין לי. אין דבר כזה, אין לי. אתה תשלם. רודפי ממון. מי יודע מה הדבר החמישי? מה הדבר החמישי? שאין תוכו כברור. הוא אומר אחד, מרגיש בכלל שתיים. הוא לא סובל אותך, הוא אומר לך, אתה אח שלי, כפרה עליך. בשבילך אני פה. בא לך, אומר לך, אתה אח שלי, אתה אח שלי, אתה אח שלי. אתה אח שלי. מה אתה לך? אני אח שלי, אתה. אתה רק סובב את הגב ואתה הולך, איזה זבל, אני לא סובל אותו. קליפת השום. לפחות אל תגיד לו, אח שלי. לפחות אל תגיד לו, אני מת עליך. אל תשקר לו. אל תהיה מזויף. מה שיש בלב, תוציא בפה. ואם זה יכול לפגוע, אל תוציא, תשאיר בלב. אומר הגאון מווילנה, אלה חמישה, אם יש אותם באדם, יש בו מיני ערב רב, יש בו חמץ. אומר, ויש גם שישי.
והשישי גרוע מכל החמישה. מי זה השישי? אוהב תככים, מחלוקות, סכסוכים וברוגז עם אנשים. היה אצל חבר שלו, שמע מהחבר שלו עכשיו שהחבר שלו כועס על איזה חבר שלישי שלהם. ופגוע ואומר עליו איזה כלב, איך הוא עשה לי את זה, איזה כלב הוא. אני לא אמחל לו, אבל עזב, אני לא אגיד לו, לא רוצה לפגוע בו. אחרי שעה יוצא החבר, מנשק אותו, מחבק אותו. אני אסודך, אני אסוד, אני אסוד. אני אסוד, אני כמו בונקר, אני אתה אמרת לי, זה קברת באדמה, נגמר. לא עובר הגזמתי, שנייה וחצי. שומע, הייתי אצל פלוני, איזה לכלוכים לכלך עליך, אמר את הזה ו... סכסכת ביניהם. אומר הגאון מווילנה, אתה יש בך את המיני ערב רב הכי גרוע. זה השישי. הכי גרוע. אוהב מחלוקות, אוהב סכסוכים, אוהב ריבים, אוהב לריב, אוהב שרבים, אוהב דם. אומרת הגמרא פסחים, פסח זה תקופה מדהימה, זה תקופה של אור גדול, אור ענק, לנקות את החמץ. איך מנקים את החמץ? באים לשיעורי תורה. הנה, הכין פה שיעור תורה יום גילי בהרצליה. כל יום יש כמו גילי, שניים, שלושה, מזמינים שיעור תורה. אתה לומד עוד נושא, ועוד נושא, ועוד עניין, ועוד נושא, ועוד תוכן, ועוד עניין. ומה זה מלמד אותך? להיות יותר טוב, פחות רע. להוציא את הרע ממך, להכניס את הטוב אליך. להוציא את החמץ, להכניס את הכשר. להוציא את התמה, להכניס את המהדרין. להוציא ממך רע, להכניס בך טוב. אני לא רוצה הרבה פה הרצליה בשיעור הזה. אני רוצה שכל אחד ואחד שיושב כאן בשיעור, שיודע מה החמץ שבו, יודע, יש לי בעיה בפה. יש לי בעיה בפה! לך תכתוב נבלות הפה, אבון לשון הרע, דיבורים אסורים, אבון ה... כל מה שקשור לפה. לך תכתוב את הנושא, לך תחפש ספר, תחפש ספר, קנה ערימת ספרים, עד פסח תנקה את ה... את הבעיה בפה. אתה יודע, יש לך בעיה עם החמץ הזה. כעס. הכעס אצלך זה חמץ גדול. יש לך אף שאתה אוהב לשמוע אותו? תרשום, הרב פלוני אלמוני, כעס, כעסן, לא לכעוס, מידת הכעס. מצאת שיעורים שלו, 30 שיעורים, 20 שיעורים, תעשה לך פלייליסט, תבקש מישהו שיוריד לך את השיעורים לדיסק און קי, לא יודע למה, תתחיל לשמוע שיעור, שיעור בלופים. אתה תגיע לפסח, אתה תגיע לגאולה הפרטית שלך. אתה תגיע לליל, ליל, ליל 14 לניסן. אתה יכול להגיע שהלילה הזה יהיה לך אור. יש לך בעיה בעיניים, אתה נמשך אחרי העיניים. אתה נמשך אחרי העיניים, אתה כל דבר העיניים. העיניים שלך אין, אתה אומר... ואתה יודע שאתה לא בסדר ויש לך חמץ בעיניים. תרשום. שמירת העיניים, שמירת הקודש. תתחיל, תתחיל, תתחיל. תתחיל. איך מנקים את הבית? ביום אחד? הולכים לסופר, קונים כלי ניקיון, קונים חומרי ניקיון, נכון? באים הביתה, מחליפים בגדים, ומתחילים פינה פינה, אזור אזור, חלקה חלקה. מתחילים נקות. למה? כדי להגיע לפסח שהבית מוכשר. אומר הקדוש ברוך הוא, זה שהבית מוכשר אני שמח. אתה מוכשר? זה שהבית טהור ונקי אני מבסוט. אתה טהור ונקי? מה, איך עושים? לא ביום אחד, נכון? לא יום אחד, יש לך שבועיים? יש לך חיים שלמים עד שיבוא משיח. יכול להיות שיש לך עוד יום. תתחיל לנקות. יש לך בעיה, אתה גאוותן, אתה כל דבר, אתה מתנפח. הגאוותן זה חמץ גדול. וכל החמץ זה הגאווה. כל הגאווה זה החמץ.
נפתח שיעורים, ענווה, גאווה. ענווה, גאווה. תבטל את הגאווה, תלמד ענווה. תוציא את החמץ. ואותו לילה, בדיקת חמץ, אותו לילה יהיה לך אור. חן מתחיל, מילה ראשונה. אור לארבע עשר. אור לארבע עשר. מי שבודק את החמץ, מי שיודע איפה החמץ, מיד גם מבאר את החמץ. ואחרי שהוא בדק וביאר, שב, שב על השולחן. כורך, שולחן, עורך. ביארת, שרפת, תתחיל לאכול. יש מישהו בפסח לא מרגיש חג הגאולה? יש מישהו בפסח לא מרגיש חירות? לא מרגיש שיצאנו ממצרים? כולם מרגישים. אבל זה אחרי שביארנו ושרפנו. התפקיד שלנו פה בשיעור לבאר. לבדוק. אבל אחרי שאתה יודע. אתה יודע איפה החמץ שלך. אתה יודע באיזה חור, באיזה חלולים, אתה יודע איפה הבעיה שלך. אתה יודע איפה אתה פגום. אתה יודע יש לך בעיה, אתה יודע יש לך בעיה, שאתה לא יודע לסלוח. פתח שיעורים, מחילה, סליחה, מעלת השלום. תפתח. רק שיעורים יצילו אותנו. רק שיעורי תורה. לא יעזור לאף אחד כלום. אני שאלתי אתמול שאלה, שאלתי, מה מציל אדם מליפול? מה מציל אדם מלטעות? מה מציל אדם ממידות רעות? מה משנה את האדם מרע לטוב? תגידו לי מה. יש משקה? יש שואב אבק שמוצאים לך רע? זה אולי בבית. שאתה שם חומר. שאתה מביא שואב. זה אולי בבית. אבל אתה רוצה לשאוב ממך את הרע? מוסר. שיעורי תורה. שיעורי תורה. זה הוציא את החמץ שבך. אל תהיה חמור. זו ההזדמנות הכי טובה שיש לאדם. ל"ג בעומר, ראינו את האסון שקרה. בשבועות, ראינו עוד איזה אסון קרה. אנחנו מאסון לאסון לאסון. האסון האחרון לקח מאיתנו אחד הצדיקים האחרונים. פורים. אחד הצדיקים האחרונים נלקחו מאיתנו. דור יתום נשארנו. אתמול היה פיגוע בחדרה. שבוע שעבר באר שבע. כל יומיים, כל שעתיים פיגועים. אנחנו רגע לפני פסח. מתי נתעורר אם לא עכשיו? איך מתעוררים? מוציאים את החמץ. הולכים בודקים את החורים. הולכים בודקים את הפינות, את החריצים. וזה מקומות שאנחנו יודעים ששם החמץ נמצא. כי אנחנו הנחנו. לכן, שתדעו שהמשנה פותחת באור לארבע עשר, לא סתם המשנה פותחת באור לארבע עשר. כי זה אור גדול. אתה יודע להוציא את החמץ ממך, זה אור גדול. אתה יודע לנקות את השטויות שלך, זה אור גדול. אתה יודע לעקור ממך את הדברים הרעים, זה אור גדול. אתה יודע להוציא מתוכך את החושך, זה אור גדול. אתה יודע, אני פה לא בסדר. אני נגוע. אני פגום. לך מיד, תפתח ספר על זה. תראה שיעור על זה. שב, תראה אותו פעמיים, שלוש. יש לי בחור שנים בשיעורים שלי. שנים. מזמין שיעורי תורה, אוהב שיעורי תורה, תומך בתורה, מת על התורה. הפך את כל החיים שלו. כל החיים שלו הסתובב לו הכל. לפני שבוע אומר לי הרב, יש משהו על הלב שלי שאני חייב לספר לך.
חייב לספך על הלב שלי, הרב, אני לא יכול יותר. אמרתי לו, חיים שלי עכשיו תקשר אליי. מה קרה, פלוני? אמר לי, הרב, אני אוהב אותך, אני לא רוצה שתתבייס עליי, מה עשית? הרב, אני, אתה יודע, אני אוהב תורה, ואני, מה, פלוני, מה יש לך? הרב, אני, אשתי גויה. מה? כן, כן, אשתי גויה, ילדים שלי מגויה. אני, בשיעור האחרון שאמרת את השם שלי, ואז אמרת, מי יקרא קדיש? אמרתי לו, דה לך אם לא השיעורי תורה שלי, ולא השיעורי תורה של עוד רב שאתה שומע, ועוד אנשים. אתה היית נשאר עם המידות הרעות, אתה מועיד, והיית נשאר עם אישה גויה ונפטר מכאן, שבאת על נוכריה, והצאצאים שלך לא מזרע, מזרע שלך, אבל לא בני ישראל הם. ואתה מבין מה היית עושה לנשמה שלך? תראה מה הציל אותך ממידות רעות, מלעשות מצוות, לזכות את הרבים. תראה בסוף מצווה, מי עוד מצווה, מי עוד מצווה, ושיעור תורה, וזיכוי הרבים. הביא אותך למצב שעכשיו אתה מתחיל תהליך גיור לאשתך. היום הוא צלצל, היום הוא דיבר איתי, אמר לי הרב, והיום אנחנו נפגשים, אני האישה והרב פלוני, להתחיל את התהליך גיור של אשתי. גם, גם. ואיזה ילדים טובים יש לו, השתבח שמו. וזכה אוהבי תורה. חס ושלום, מחר, מחר הוא ייפטר מן העולם, נחשב לו שעשה תשובה שלמה. עצם הכוונה, עצם הרצון, עצם זה שהתחיל, אה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תתחיל. אתה תעשה, אתה תרצה. תראו, מסילת ישרים. תוצאה זה כבר אני, אל תדאג. אתה רוצה. איזה התרגשות הייתה לי, אני אוהב אותו מאוד. איך זה גילה, איך זה התחיל? שיעורי תורה. מה עושים שיעורי תורה? מוצאים לך את החמץ. אתה שומע עוד נושא, עוד תוכן. לפעמים אנשים שומעים את אותו שיעור פעם אחת פעם, פעם אחר פעם, בקצת צורה שונה. יום אחרי יום, הוא שומע משהו קצת דומה. הוא פתאום מגלה שאתמול, מה שהוא שמע, היום הוא שמע משהו אחר. הוא הבין משהו אחר, זה טוב ונאות. איך אמר פעם חסיד אחד, כל שנה אנחנו קוראים את המגילה... מעריב ושחרית. מעריב, מערבית ושחרית. הוא אומר, הוא בכל שנה ושנה שאני קורא את המגילה ואת הפירושים עליה, אני מבין מה שלא הבנתי שנה קודמת. זו אותה מגילה. זו אותם המילים. לא השתנה שם כלום. ההבנות השתנו. לכן לדעת את הסוד הגדול בגמרא פסחים. אור ל-14 בודקין את החמץ לאור הנר. מה היא אור? רבונה והמשך שם. אור גדול. אור גדול השתבח שמולד. אור גדול. אתה יודע, אני בעייתי? הבעיה הזאת בי מחשיכה אותי. היא תחשיך את החיים שלי, היא תחשיך את העתיד שלי, היא תחשיך את הילדים שלי, היא תחשיך את העולם הבא שלי. היא תחשיך את הדין שלי, היא תחשיך. תראה, הקדוש ברוך הוא, יש לך הזדמנות לקחת את החושך הזה, להפוך אותו לאור. איך? תתחיל לפשפש במעשים. איפה אני? לא בסדר. איפה אני? פגום. איך מתקנים את זה? אין הוקוס פוקוס, אין תברך אותי רבנו, אין את השטויות האלה. הרב ישים לי את היד, הרב אני יודע מה ישים לי את הלא יודע מה. אתה רוצה לתקן? תתחיל ללמוד, תתחיל לדעת, תתחיל לשמוע, תתחיל לקרוא, תתחיל לראות, תתחיל לשנות. אתה תשנה, תשתנה, אתה תנקה, אתה תתאר, אתה תשאב, אתה תעקור. תתחיל להיות ריח טוב. כל ינקים, סודר. תאסוף, לך תשרוף. כורך, שולחן עורך. תתחיל לאכול. תתחיל לחייך, תתחיל לשתות. למה 4 כוסות?
למה 4 כוסות גילי? למה 4 כוסות של יין? חייב כל ישראל, כל יהודי ויהודיה, גם נשים חייבות. 4 כוסות של יין. אמת לאמיתה. ולמה דווקא 4 כוסות של יין? למה 4 כוסות של יין? כי כותב בדיוק מה שעכשיו אמרת, בעל התניא כותב, יש 4 חלקים שבלב. הלב יש בו 4 חלקים. והלב הוא כולו דם. כנגד כל כוס, כנגד הדם, זה החלק של הלב. חדש לי עוד משהו. יש שיטה שאומרת 5. נכון. 5 כוסות, וזה מסדר לפי מה שאמרת עם השיעור, של החמש, מ- מיני ערב רב. כל אחד מוריד ערב רב אחד. השתבח שמו לעד. אומרים רבותינו, 4 כוסות של יין, כנגד 4 חלקים של הדם שבלב. מה כל עוסק, מה כל כוס יין אמור לעשות? להוציא ממך את הדם, את הדם הרע שבלב, ולהכניס לך דם חדש. מה זה הדם החדש? בפסח, מה זה פסח? זה חג או לא? חג. אנחנו חגים, זמנים. אנחנו שמחים בהם? שמחים בהם. אתה שותה יין, יוצא סוד. אתה בחג הזה, אתה אמור להכניס, במקום אדם האחור, אדם הרע, אתה אמור להכניס את אדם הטוב, את אדם השמח. השתבח שם עולד. יש הרבה סודות בפסח. זה לא... שמעתי משהו בעלה, משהו בבדיחות, מילה דבדיחות, דבדיחותה. אז אומרים, למה צריך להסב דווקא לצד שמאל? כי זה הצד של הלב. אנחנו מכניעים את הלב. יש הרבה פירושים. אבל אנחנו נשענים על מה? על הצד של הדין. על הצד של הלב. על הצד השמאלי. אז מישהו אמר לי, הרב, אתה יודע מה? כולם לוקחים שמאלה. ממש שמאלה. למה? כולם רוצים לראות שהשמאל נופל. לא יודע, איזה מין ידי בדיחות, אני יודע. השתבח שם עולד. מקווה שהם יפלו, אנחנו לא השתבח שם עולד. מקווה שהתחזקנו, הרצליה. מקווה שככה התחזקנו. גילי, הבאת לי את השמות כפרה עליך? כל השיעור היום פה בהרצליה מוקדש לעילוי נשמת האבא של גילי היקר, סלמן בן? נג'יה. ולעילוי נשמת? אמנון בן מרגלית. לעילוי נשמת כל הנרצחים בפיגוע, וכל הנרצחים האלה, המסכנים האלה, של כל הפיגועים האלה, שהקדוש ברוך הוא ינקום דמם, ושהקדוש ברוך הוא כבר יביא את מכתו עליהם במהרה, אמן. מה האהוב שלי? בעזרת השם, השיעור הזה יהיה גם לרפואת הגוף והנפש. סעידה בת זהבה. זבדה. יפה בת עמומה, אני בלי משקפיים, מינו בת שושנה, צדוק בן סעידה, יחזקאל בן צלחה, יוחאי בן דולט, עזרא בן שדרה, ולהבדיל, להבדיל, לעילוי נשמת, סלמן בן נג'יה, ג'ורג'י בן לולו, יהושע בן לולו, אמנון בן מרגלית, יוסף בן זבדה, יצחק בן נינה, יצחק בן זבדה, אהרון בן זבדה, סלח בן סלמן, אליהו בן עזיזה, יצחק שפו בן אוסני, ולנשים, לעילוי נשמתם, זבדה בת עזיזה, נג'יה בת עזיזה, ג'ולט בת עזיזה, עדנה בת ג'ואר, מרגלית בת נג'יה, דליה בת מרגלית, טובה בת ג'ורג'יה, נג'יה בת שרה, לולו בת פרחה, ופרחה, ולולו בת עזיזה. שם יברך אתכם. אמן ואמן. קהל קדוש, קהל קדוש הרצליה, התחזקנו קצת. כן. השתבח שם. אני מודה לגילי המתוק על זמן השיעור. גילי, עבדוך עמים. כמוך, ירבו בישראל, שיזמינו וירגנו ויזכו את הרבים. אמן ואמן. מי שצופה בנו בשיעור בבית ורוצה... מה הצדיק שלי? כן. קהל קדוש. מי שרוצה לזכות את הרבים ולהזמין שיעור בכל נושא ונושא, עד פסח יש לנו עוד תאריך אחד או שניים אחרונים פנויים. מי שרוצה להזמין שיעור,
גם לאחרי פסח, לחג השבועות, על כל נושא שהוא ירצה, או כל נושא שאנחנו נבחר, כמו שהיום בחרתי את הנושא, לכל מטרה, לרפואת, להצלחת, לזיווג, לעילוי נשמת, בכל מקום, השכרה, בתי אבל, שנה, יורצייד, בית כנסת, בית, לכל מקום. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, יכול להזמין שיעור תורה דרך 052-977-1033 דרך רבי אברהם סבת. מי שרוצה את הספר האמא והבן יוכל לבוא לרכב לרכוש את הספר על האמא והעין, האמא והבן. מי שרוצה בבית לרכוש את הספר יכול לרכוש את הספר המרגש שהרבה הרבה הרבה הזמינו אותו עכשיו, מתנה לחג הפסח, לאחיינים, למשפחה. הרבה אנשים ברוך השם שקראו את הספר ובחו והתרגשו ומבינים מה הערך של הספר, מה גודל עוצמתו ומה השינוי שהוא עושה בילדים, בבית, בכלל. אז הרבה ברוך השם עכשיו מתנה לפסח, עשו את זה כי זה חג של משפחה, נפגשים אחיינים, נכדים, אחייניות, נכדות, משפחה שלמה, בנים, בנות, אז הרבה עושים את זה כמתנה לחג. אז מי שרוצה להזמין את הספר כמתנה לחג הפסח, יש לנו מבצעים על הספר לכמויות, יכול להתקשר ל-050-90-80-989 להזמנת הספר. וקהל קדוש, אני מודה לכם שהייתם, נשארתם, ומקווה באמת שהתחזקנו, אני התחזקתי מאוד. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. הספר הזה הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לא אהב את ההורים של חבלו להתבייש מהם מאוד, ואת הספר... הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. דרך מלך זאת תמיד רצית שהיא